ቤንያሚን ኔታንያሁ ሞተዋል ለሚለው በቅርቡ እየተወሩ ላሉ ወሬዎች ምላሽ ሰጥተዋል። አዎ ሞቻለሁ ሲሉ የጀመሩት ቤንያሚን ኔታንያሁ የሞትኩት ግን ለምትመለከቱት ቡና ነው ሲሉ ተደምጧል። የዕብራይስጥ ቋንቋ ለምትሰሙ ሰዎች ቪዲዮውን ልጋብዛችሁ። מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? פה. פה. ראית? יפה מאוד. לחיים. ראש הממשלה מסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים? ጣታቸውንም እያሳዩ ይገኛሉ። እንግዲህ 5 ጣት እንዳላቸው ማለት ነው። והעמידה שלכם היא מדהימה, נותנת כוח לי, לממשלה, לצה"ל, למוסד. אנחנו עושים דברים שאני לא יכול לשתף ברגע זה, אבל עושים דברים מכים באיראן חזק מאוד גם ביום הזה, גם בלבנון, ממשיכים. אתם אומרים לי להמשיך? אני אומר לכולכם, גם אתם תמשיכו. תמשיכו להישמע להוראות פיקוד העורף, כל הזמן, להישמע להוראות פיקוד העורף.